and we infect each other with a great belief in free markets, which is another word for freedom. So thank you for infecting me, and I wish you good health. יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה ובן זוגו אלון חדד, שרות ושרי ממשלת ישראל, חברות וחברי הכנסת, יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, משפחות החטופים, משפחות החללים, מכובדיי כולם, לא רק הנשיא מילי, אלא גם המשלחת המכובדת שנמצאת פה, שכוללת גם את שר החוץ הנכבד, חררדו ורטיים, וגם אחותך היקרה, קרינה, מילי, תשאיר לי בסוף. יש פתגם שהוא ידוע היטב בארגנטינה, שהיא מולדת הטנגו. It takes two to tango. אז קודם כל, זה נכון בשדה הריקוד, זה נכון לא פחות בשדה הדיפלומטי, ואני רוצה להודות לך על הפעולה החשובה שאתה עושה בפורומים בינלאומיים. אתה משנה שם את ההצבעה של ארגנטינה מקצה לקצה. עשרות שנים לא ידענו דבר כזה. ושיתוף הפעולה בין שתי המדינות שלנו הולך ומתהדק, הולך ומתחזק, והביקור הזה יחזק אותו עוד יותר. אני חושב שבביקור הזה אנחנו מביאים את היחסים בינינו לשיאים חדשים. 12,000 קילומטרים מפרידים בין הקאסה רוסדה בבואנוס איירס לקריית הלאום ולכנסת ישראל פה בירושלים. אבל על המרחק הגיאוגרפי הכביר הזה מפצה קרבת הלבבות. para los amigos todo. זה אומר, בשבילכם, בשביל ידידים כמוכם, הכל.